אנחנו עומדים ליד שער טיטוס, שער שמקודש לקיסר טיטוס, שירש את הקיסרות מאביו, וספסיאנוס. טיטוס היה קיסר טוב מאוד, והרומים אהבו אותו מאוד. דווקא עולם היהודי לא אהב אותו בכלל, והשנאה אליו נעוצה בתבליט שיש על השער, תבליט שאנחנו יכולים לראות, שבויים היהודים לוקחים תוצרות בית המקדש על גבם, כשהדבר הבולט ביותר שאנחנו יכולים לראות זה המנורה, מנורת בית המקדש. מנורת בית המקדש עמדה בין האזורים המקודשים של בית המקדש, כשמי שהיה מדליק אותה היה הכהן, כשקמה התנועה הציונית, היא חיפשה סמלים חדשים, והיא לוקחת דווקא את הסמל הזה של המנורה. זה מעניין לראות שבחפירות ארכיאולוגיות שהתגלו אחר כך, גם פה ברומא, באוסטיה, וגם במקומות בארץ ישראל, נמצאו מנורות, חריטות של מנורות, תבליטים של מנורות, כשהמעניין הוא דווקא הבסיס של המנורה. אנחנו יכולים לראות שעל שער טיטוס יש בסיס מנורה, מעין פודיום של שתי מדרגות, ודווקא בחריטה שאנחנו יכולים לראות שנמצאה בירושלים, יש את הבסיס המשולש. אז השאלה היא, אני שואלת שאלה, איך זה נראה בעצם? האם האדריכל הרומי, האומן הרומי צייר את הציור הזה לפי הדמיון שלו, האם הוא באמת ראה את התהלוכה? או האם דווקא אומן מירושלים לא היה כל כך אומן? האם הוא היה סתם צייר חובב שהחליט לצייר את המנורה, אולי אפילו ילד? מה שבטוח שככל הנראה שבעבר לא הייתה התעסקות כל כך גדולה בבסיס של המנורה, ככל הנראה כמו שיש היום. יהודים נמנעו מלהגיע לשער הזה, נמנעו מלעבור ליד שער טיטוס. הוא סימל עבורם יותר מכל את החורבן הגדול של בית המקדש. עכשיו, חורבן בית המקדש פגע מאוד בקהילה היהודית בירושלים ובארץ ישראל, והוא היה שם בנק ומקום מאוד תרבותי, ולא רק מקום דתי ובשכנו של האל. אבל עבור הקהילות היהודיות שבתפוצות זה גם היה מקום מאוד חשוב, כי בשלושת הרגלים הם הגיעו לשם ועלו לרגל. הפעם היחידה שבה הם כן הגיעו לשבס וכן הלכו בו, וזה מאוד מתחבר לסיפור המנורה והתנועה הציונית, ביום הקמת המדינה, ה' באייר תש"ח, מתכנסים פה יהודי רומא, ובעצם עושים את התהלוכה בויה סקרה, בדרך המקודשת והקדושה, דרך שער טיטוס, אבל בכיוון השני, כלומר בכיוון ההפוך לכיוון שהיהודים הלכו בו עם המנורה, עם אוצרות המקדש, לכיוון השבי. אני מתארת לעצמי שהייתה איזו הנחת רווחה כזאת, שאפשר לעשות את זה אחרי אלפיים, שמעין סגירת מעגל כזאת. ומה בנוגע לאוצרות המקדש? אז אוצרות המקדש, המנורה, האמת שאי אפשר באמת לדעת איפה היא. יש כמה סברות. מתואר שהמנורה עצמה עמדה במקדש השלום שנמצא באותו אזור, קרוב מאוד לשער טיטוס, אבל לא ברור לאן היא עברה. יש שאומרים שהיא עברה לירושלים אפילו, שחזרה לירושלים והוסתרה במנזר המצלבה, בעמק המצלבה בירושלים, ומאז עקבותיה לא נודעו. יש שאומרים שהיא נמצאת במרתפי הוותיקן, המנורה עם האוצרות, אף אחד באמת לא יצליח להיכנס שם, וזו באמת השערה לא מבוססת. ויש גם כאלה שאומרים שהטיחו את המנורה בשביל שישתמש בה לתכשיטים פשוט. אז כנראה שאנחנו לעולם לא נדע, מה שבטוח שאנחנו יכולים למצוא את המנורה הזאת על הדרכונים שלנו, על תעודות הזהות שלנו. דווקא את המנורה הזאת, ולא מנורה עם מסוג אחר, כמו שתיארנו קודם, אלא דווקא המנורה הזאת משער טיטוס, שתסמל יותר מכל את התחייה של העם היהודי בארץ ישראל.